איך מחליטים איזה שאלות יהיו בתוך הסקר? אז כל נושא שהוא, גם אם אני רציתי לעשות אתכם איזשהו סקר של נושא של סביעות רצון של עובדים וקשר ושייכות לארגון, מן הסתם לקחתי חומרים, לא שיתפתי אתכם, לקחתי איזה סוג של חומרים שיש איתי, ועל בסיס זה ניסיתי לנסח שאלות. אז הרבה פעמים כשאנחנו בונים איזשהו שאלון, סקר, אנחנו צריכים לעשות מעין מחקר גישוש שמברר, יותר לעומק מהם הנושאים הרלוונטיים, איזה שאלות אפשר לשאול באותו תחום. Okay? לכן כל תהליך חקר שהוא הרבה פעמים מתחיל במין מחקר גישוש, בירור עם בעלי עניין, מה הם היו רוצים לדעת, איך הם היו רוצים לברר את זה. עכשיו, ואני מזכיר משהו שאמרתי בתחילת הסמסטר, אחרי שהם עושים את הבירור הזה, לפעמים לא תמיד יהיה רלוונטי ללכת למחקר, לסקר ושאלון למחקר כמותי, לפעמים יותר רלוונטי ללכת למחקר איכותני, של לעשות איזשהו סוג של או קבוצת מיקוד, או ראיונות עם בעלי עניין, ועל בסיס זה לגבש חוות דעת. אבל אנחנו נמצאים בתוך מרחב שהרבה פעמים רוצה לראות נתונים יותר פורמליים ורשמיים, ושאלונים שזה חלק מסוים מתהליך של סקר, לפעמים נותן תמונה מסוימת שיותר נפוצה, יותר נוח לאנשים לראות אותה. יש גם פה יתרונות וחסרונות, סתם אנחנו לא נדון בזה כאן ועכשיו, אנחנו כרגע כן נכנסים למצב שבו אנחנו כן רוצים לעשות איזשהו סקר כמותי ודרך איזשהו שאלון. מה? הכל בפורטל. מה? מה? פה? כן, עמוד 44. כן, הוספתי לחוברת עוד פעם, וחילקתי לכם את זה בשבוע שעבר. כן. יש עוד עותק. אוקיי? אז ככה. בכדי ששאלון יהיה סביר, מן הסתם צריכות ההוראות להיות ברורות, ומן הסתם צריך להתייחס גם לאיזשהו היבט של מוטיבציה של אנשים למלא אותו. לשים מה המטרה, שימוש בנתונים, היבט של אנונימיות, להתייחס היבט של אנונימיות וכן הלאה. עכשיו בואו תסתכלו בסקר שאנחנו עברנו, בואו נקרא את זה יחד. חילקתי לכם, את הגעת קצת מאוחר כנראה, לא קיבלת. חילקתי לכם את דפי הסקר. זה. סקר שאנחנו עשינו אותו, שאתם מילאתם באינטרנט, פשוט כדי להוריד לכם, הורדתי לכם את זה מהאינטרנט, למי שעוד חסר? רגע, אני חושב, גם נראה את התוצאות של זה? כן, גם נראה את התוצאות, גם נראה, אני רוצה שנסתכל על כל אחד מהשלעים שכתובים כאן, אתם עשיתם את זה, מה שקרה, אתם עברתם את זה, אבל גם זה שתפדבקו, תעשו איזה סוג של משוב, תסתכלו איך כתוב, האם זה באמת נותן הנאה, לא נותן הנאה, כאילו, בעין, לא ב... בסדר? זה הסקר שאתם מילאתם באינטרנט. אוקיי? אוקיי, תקראו את הבקשת הפסקה הראשונה. תגידו לי, מה אתם חושבים עליה? היא בסדר כפתיח? מה? לקחתם פחות. אוקיי, טוב. בסדר, עשיתי איזשהו סוג של הערכה, לא ידעתי כמה זמן, לא עשיתי קבוצת פיילוט לפני כן בשביל לדעת כמה זמן זה ייקח. אתם הייתם פיילוט. מה? אנחנו עם הפיילוט. כן, לא, זה גם לא סוג, זה לא משהו ש... אה, זה לא נפתח מפה. לא אני עשיתי. שלא נפתח מפה עכשיו. אוקיי, רציתי לשים את זה על הלוח. שנייה, תכף אני אמצא את זה דרך אחרת לשים את הלוח. השפה של הזה היא לא מזמינה. אוקיי. כולם מתפגשים. זה אמור להיות יותר ממקום של הזמנה, לקחת חלק, להשפיע. אוקיי. אוקיי, התנסחת את זה אחרת. כתבתו כך, כל העובדים בחברה מתבקשים להתיישב בסקר סביבות רצון, אקלים וקשר לחברה שמועבר בארגון בחודש הנוכחי. אוקיי? זאת אומרת, זה כאילו מה, רשמי כזה, פורמלי, מרוחק. זה רשמי וגם מתבקשים להשתתף. כאילו, צריך להיות יותר ממקום.
זו שאלה, כשארגון עושה סוג מסוים של סקר, בטח אם הוא עושה סקר כלל ארגוני, לא תמיד יש בזה בחירה. יש, לא תמיד יש, אני לא יודע אם אתם מכירים, אבל לא תמיד יש בזה בחירה. לפעמים בארגונים גדולים, אנחנו רוצים לעשות סקר עבור כולם, מחיים את כולם. כולם יגיעו בשעה כזאת וכזאת יערך סקר, זה לא עניין של בחירה. אני לא יודע אם אתם קרה לכם פעם, אבל זה קורה. אוקיי. כן. יש כאן משפט שאני נורא אהבתי, ניסוח השאלות נכתב בלשון נקבה לצורך מחות בלבד. משפט מקסים. אני לא אהבתי. אוקיי. נכון, מה? בסדר. נכון. זה... אוקיי, עוד. עוד הערות, תקראו את הכל, ועוד עוד הערות. אוקיי, זה קצת מתייחס למה שהיא אמרה, זאת אומרת, מה רלוונטי לעשות את זה. כן, אוקיי. יש סוג של תמריץ למה זה סקר הזה רלוונטי, נכון? מה זה יכול לתת? זה לא רק, אני מבקשה לראות בסקר, אנא טענו את הסקר וזהו. אני מקבל מהסקר. אוקיי. אני מנהל אנשים מפחדים בקטע שזה אנונימי, כאילו זה חשוב להגיד שיש חברה חיצונית, ששומרים אנונימיות, כי הרבה פעמים לא עונים בגלל שלא רוצים שיגושו. נכון, נכון. גם פה יש, גם פה יש, יש פה היבט, התייחסתי פה, להיבט של אנונימיות, כן? יש גם דדליין. כן. כן, זה שזה יוצר שסוג מסוים של מחויבות. א', לא עמדנו בסוף חודש דצמבר, כי אנחנו עכשיו בתחילת ינואר. מבחינת, לא, אני יודע מה כתבתי, אני זוכר מה כתבתי. לא, אבל א', היה, התבקשנו, כשכותבים גם את הסקר הזה, אחד מצליח, אתה צריך דדליין של מילוי, כי להשאיר את זה פתוח, כאן כתבתי, אנא עד 30 לנובמבר, למלא את הסקר, וכן הלאה. לא להשאיר את זה פתוח, מלאו את הסקר בהקדם. בהקדם, זה יכול להיות, אז כן צריך לתת סוג מסוים של דדליין, ואני חושב שגם עוד דבר, במסגרת המערכת יחסים שבין הסוקר לנזכר, במיוחד אם זה בתוך ארגון, אז כן לבוא ולהציג איזשהם דדליין גם למתי תקבל איזשהו ממצאים. כדי ליצור איזשהו מסוים של מחויבות, של רצף ופידבק. זאת אומרת, זה לא להגיד, אוקיי, תמלא לנו את הסקר, מה הממצאים? פתוח, לא יודעים מתי זה יגיע. זה פחות נכון ארגונית גם. זאת אומרת, כדי באמת לגייס מוטיבציה של אנשים, צריך לגייס מוטיבציה כדי שהם יכתבו, שהם ישיבו לשאלות. טוב, אתם פה הייתם בתוך קורס, אז זה לא לגמרי עשה לזה הדמיה מדויקת, אבל זה מעט נגע בזה. אבל כדי לגייס אנשים לעשות ולהשיב, אז צריך להגיד להם מתי יהיו ממצאים פחות או יותר משוערים וכן הלאה, וגם לעמוד פה בלוחות זמנים, כי זה חלק רלוונטי, כדי להראות להם את ההיבט של ה... כן, את זה שמה שהם כתבו, כאילו מה שהם נתנו, חוזר בהיבט מסוים גם אליהם, עם כל מיני... תובנות כאלו ואחרות. לא תמיד נעימות, לפעמים יותר נחמדות, פחות נחמדות, אבל זה כן רלוונטי שיהיה איזשהו סוג של איזון חוזר. ולכן זו הסיבה שגם כתבתי, ממצאים ראשונים יעברו וכן הלאה. כי זה לדעתי חלק מסוים ממה שאני כן רוצה להנחיל לכם, בהיבט של איך עושים סקר, זה גם לשמור על דיאלוג. זה נכון שההתחלה של הפתיח, אני, מההיבט של ההזמנה לסקר אולי היה פחות מזמין, אבל בארגונים לפעמים אין ברירה. כולם עושים, יש סוג של קביעה ארגונית, כולם ממלאים איזושהי חוות דעת, עושה כזה וכזה, כולם עשו את זה. וגם מי שבמקרה היה ביום חופש וזה, אחרי שבועיים לוקחים אותו והוא ממלא את הסקר. זאת אומרת, זה לא עניין של סימן שאלה וכן הלאה. נכון, זה לא סימן שאלה, אבל יש הבדל בין כאילו... נכון, נכון, נכון. אחרי שדיברנו על החלק של הפתיח ועל הנושא של הניסוח, נוסח, הנעת משתתפים, הספר, לשון נקבה, מה שלא כך נפוץ, וזה בהחלט חלק רלוונטי. יש את הבית של השאלות. אז בעיקרון ישנם כל מיני סוגים של שאלות, שאלות סגורות, שאלות פתוחות, שאלות ישירות, שאלות השלכה. אתם יודעים מה ההבדל מן הסתם בשאלות סגורות ושאלות פתוחות, נכון?
שאלה סגורה, צריך למצוא בכלל, ושאלה פתוחה, מן הסתם תאמר לי מה דעתך על, ואז הוא עושה, אצלכם בסקר לא היו שאלות פתוחות, מן הסתם לא רציתי להתחיל לנתח טקסטים. לפעמים במקומות מסוימים אני כן מכניס שאלות פתוחות, כי אני רוצה לדעת. למשל, אני רוצה ללמוד על שינוי מסוים, נוצר איזשהו נועל מסוים של עבודה, ואני אומר למנם, האם השתמשת בנועל הזה? יכול להגיד לי כן, לא, הוא משתמש במידה רבה, ואני עושה, מבקש ממנו דוגמה. תן לי בבקשה דוגמה לכך שהשתמשת. ואני קצת, כמובן, אני לא יכול לאלץ אותו, אבל לפחות אז אני יכול לראות האם בטקסט שהוא כותב יש אכן איזושהי התייחסות למה שרציתי לדעת. אז שאלות פתוחות הן לפעמים עוזרות להבין קצת יותר לעומק. דברים מסוימים כמובן בתנאי ויש שיתוף פעולה, ואכן רושמים דברים בצורה מפורטת, גם אם רושמים בצורה קצרה זה פחות, אבל זה בהחלט יכול לתרום. זה כאילו הולך קצת יותר בכיוון של משהו סגור וכמותי, למשהו יותר פתוח ועם ניתוח יותר איכותני. אז כמו שאמרתי, לכם בסקר לא היו שאלות פתוחות? שאלות ישירות או שאלות השלכה? אתם יודעים מה ההבדל בין שאלות ישירות ושאלות השלכתיות? שאלה ישירה זה שאלה שאני יכול לשאול מישהו, נניח, תאמר לי, עד כמה אתה שבע רצון במקום העבודה שלך? עד כמה את שבעת רצון במקום העבודה שלך? אוקיי? דוגמה. ושאלת השלכה זה שאני שואל משהו את האדם, אבל לא באופן ישיר. תאמרי לי, האם אצלך בארגון העובדים שבעי רצון? דוגמה. שאלה השלכתית. כן, זה כללי. האם כלל העובדים שבעי רצון בארגון? מה דעתך? עד כמה אתה נראה לך שזה נכון? מ-1 עד 5 עובדים בארגון שבעי רצון. אוקיי? עכשיו, מתי נעשה שאלת השלכה? מן הסתם, כשהנושא שאותו רוצים לחקור, את המשתנה, שאותו תכונה שאותה רוצים לברר, היא יכולת שמאוד רגישה, ואנשים לא ינטו לתת תשובה אמיתית או מדויקת, ואז זה כאילו מצד אחד עוקף את זה, זה יכול לעקוף את זה. עם זאת, יש בזה גם סכנה, נכון? מה הסכנות שזה? למשל, אם אני רוצה לדעת על שביעות רצון בארגון, ואני שואל, האם לפי דעתך עובדים בארגון שבעי רצון? יכול להיות שבאמת רוב העובדים בארגון לא שבעי רצון, והוא דווקא כן שבע רצון, או היא דווקא כן שבעת רצון. ואז אני בעצם, מבחינת התוקף של התשובה, התקפות של התשובה שבן אדם נותן לגבי המדד שאותו רציתי לבחון, היא לפעמים עלולה להיות מוטלת בספק. אבל אפשר להסתכל על זה בסוף, שיש את כל הממצאים, ואז נכון. נכון, נכון. בסדר, אני מסכים שאם יש לי את הנתונים של כולם, אז אני יכול מזה להפיק על הארגון, זה נכון, אבל ברמת הפרט הבודד והתוקף של המדד, התשובה, הנתון שהוא נתן יחסית לשאלה, לא תמיד זה יהיה תקף, כי יכול להיות שהוא עצמו בעמדה קצת אחרת. ברגע שזו שאלת השלכה, זו שאלה שמוציאה את ה, את ה, את ה, את הבירור מתוך הקונטקסט האישי לאיזשהו קונטקסט יותר כללי. ואז הפער הזה לפעמים יכול ליצור בעיה של תקפות, בסדר? דברים שצריך לקחת אותם בחשבון. אני כרגע רק אנחנו נוגעים בזה, מאפיינים את זה. גם הרמה מחלקתית זה מעניין. נכון, נכון. נכון. אוקיי? האם פה בתוך השאלות אתם ראיתם איזשהם שאלות שהן שאלות השלכה, השלכתיות? אוקיי, אבל זה חברים שלא מקומות, אני רוצה לדעת על הארגון. לאו דווקא בחלק הראשון. תן רמז, זה לאו דווקא בחלק הראשון. תסתכלו בחלק השלישי יותר. לא, כן, טוב, תראו, היה רציונל מסיים. חלק הראשון, אני אגיד לכם כך, חלק הראשון בעצם זה שאלון, אוקיי, זה לא סוד, מן הסתם. חלק הראשון זה לקחתי איזשהו שאלון שמתעסק בסביעות רצון של עובדים בארגון, ויחסית פחות או יותר העתקתי אותו כמו שהוא, על פי תוכן מסוים. חלק השני עסק במחויבות ארגונית, וגם כן על פי תחומי תוכן מסוימים שאני כן תקדים. החלק השלישי זה היה כל מיני שאלות שאני הכנסתי, שם הכנסתי גם כל מיני דברים כאלו ואחרים. חלק השלישי די יותר מסוג של אוסף, ואז גם הכנסתי גם דברים שהם קצת פחות תנומים. מה? אוקיי. כן, יש כמה שאלות שמה. חברה יש תהליך... נכון.
מה? נכון. יש איזושהי התייחסויות יותר כלליות, למשל, נראה לנו דוגמה, אתן לכם דוגמה, הנה. למשל, יש ככה, בשאלה ראשונה, אני אגלול את זה לכאן. פה. ככה. אני יכולה לדבר באופן חופשי עם הממונה השיר שלי, ושאלה רביעית, יש תקשורת פתוחה בין עובדים לממונים בארגון שלי. אחת היא שאלה ישירה, שלך או שלך מול הממונה, וארבע היא שאלה כללית. זה איך אתה תופס משהו שמוציא אותך קצת מהקונטקסט של עצמך, ואם אתה לא רוצה לדבר על הקשר שלך או הקשר שלך עם המנהל הישיר שלך, אז אתה שואל באופן כללי, על תקשורת ישירה או גלויה, פתוחה בין עובדים למנהלים בארגון. זה איזשהו סוג של הבחנה בין שאלה ישירה לשאלת השלכה. נכון. אתם יודעים, אנחנו נראה אחר כך את הקורלציות. מה זה? כאילו היא השלכתית. כן, כן. עליי. נכון. היא השלכתית כי היא לא ישירה, היא כאילו מתייחסת לקונטקסט מסוים שהוא לא בכך נוגע בי. הראשונה אומרת, האם את יכולה לדבר באופן חופשי עם הממונה הישיר שלך? והשאלה הרביעית אומרת משהו על איך את תופסת, כן? את התקשורת בין עובדים לממונים בארגון. אחת היא שאלה ישירה, ארבע היא שאלת השלכה. נכון, שאלה, מסכים. מהפערים האלו אפשר ללמוד. אפשר ללמוד לצורך העניין בצורה הכי סטיגמטית. נניח, אם בשאלה הישירה אתה מקבל נניח ממוצעים גבוהים, ובשאלת ההשלכה אתה מקבל תוצאות נמוכות, אתה מבין שיש איזשהו אלמנט של רצייה חברתית בתוך המענה. אולי אפרופו מי שמע פה על אמון, עד כמה אני יכול לתת, כשאני ממלא סקר בארגון, עד כמה אני יכול באמת לסמוך על כך שלא יזהו אותי, ואני נותן איזושהי תשובה שהיא תשובה בשביל לצאת לידי חובה? כמו שאמרתי, רצייה חברתית, והיא לא בכך משקפת. אם יש פער בכיוון הזה, אם יש פער בכיוון האחר, זה מעניין. זה גם מעניין מבחינת לחקור ולנסות להבין את זה. אנשים, רוב האנשים נגיד אומרים שהם שבעי רצון מקשר עם ה הפוך, הם לא שבעי רצון מהקשר עם הממונה העשיר, אבל באופן עקרוני הם חושבים שבארגון יש. אז זה גם שאלה לעשות, איך להבין את זה. הנקודה של מה עושים הממצאים ואיך מפיקים הם תובנה היא בהחלט נקודה רלוונטית. כרגע אנחנו רק נוגעים במה ישיר ומה השלכתי. לפעמים כדאי, בתחומים רגישים כן כדאי לעשות גם, לפעמים גם וגם, כמו שעשיתי פה. כמו החברה אינה מתגמלת עובדים בהתאם לממצאים נכון. שלהם של השלכתי, והממונה נכון. שלי תמיד משבח אותי. נכון, משבח אותי, כן. כן, כן, גם, כן, בהחלט. אוקיי, עוד סוג אחד של שאלות שהיה כאן, דווקא זה לא סוג מבחינת תוכן, אלא מבחינת מבנה, שאלות מטריצה, הרבה מהשאלות שלנו שאלות מטריצה, זה שאלות שבעצם, כמו פה גם בחלק השלישי, זאת אומרת שישנם שאלות שהתגובות אליהן, כלומר סולם התגובות לכולם, שאלות מטריצה, שסולם התגובות לכולם הוא זהה. אותו סולם, ולכן, דרך אגב, אתם יודעים מה זה מטריצה? מה זה מטריצה? השם נשמע נורא. מטריצה זו טבלה. מטריצה זה סוג שם של מסגרת, אוקיי? לאורך ולאורך. כן, מטריצה היא בעצם טבלה. בעיקרון, סוג שם של טבלה, מסגרת, סכמה. זה בא מהשם מטר, מהשם אימא. לא במקרה. כן? מטריצה היא בעצם באה כי של האימהות. אימהות זה עניין של החזקה. אוקיי? מבנה, סכמה. כן? המטריצה היא טבלה. מטריצה היא טבלה. מטריצה בעיקרון זה טבלה. אז באופן עקרוני טבלה שיש פה שאלות, שלכל השאלות, הסולם, התשובות האפשרי הוא אותו סולם, אותה משמעות. זאת שאלת, אני ברוב השאלות פה עשיתי שאלות מטריצה. כל השאלות הוא שאלות. מה? כל השאלות הוא שאלות. כן, כן, רוב השאלות, נכון. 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 אוקיי? עכשיו. יש לזה משמעות אבל מבחינת העיבוד, כי לצורך העניין יכולתי לעשות כל שאלה בנפרד. נכון. לא בטבלה. לא משנה. לא. למטריצה זה סתם יותר נוח מבחינת הנראות. נכון, נכון.
מה שכן, זה נוח מבחינת הנראות. לפעמים יכול להיות הערות על זה שזה כאילו גורר איזושהי תגובה, יכול ליצור איזשהו סוג של תגובה. כשהכל נראה באותו מבנה, אתה כאילו לפעמים נסחף לעמדה מסוימת שלא בכך אתה תשקף אותה. זאת אומרת, כיוון שזה כאילו נראה או בעל אותו אפיון, לפעמים יש סוג של אפקט תהילה, שאתה כאילו נגרר לתגובתיות מסוימת. זאת אומרת, ברגע שזה מופרד מבחינה חזותית, אז זה כאילו דורש לך להסתכל בזה עוד פעם מחדש ולראות עוד פעם את התגובות. לראות עוד פעם את השאלות ואז לחשוב כל פעם מחדש. לתהליכי עיבוד קצת יותר פנימיים, מאשר פה שיכול להיות מאוד, מאוד טכני, ואז כאילו לא בדיוק, לא לדייק כל כך בתשובה. כן, זה חיסרון, אמרתי, כן. מצד אחד זה יכול להיות גם חיסרון. יפה, יפה. זאת דוגמה, זאת דוגמה לשגיאה של אורך הסקר. הרי מה שקרה... לא יודע, אני מניח, תשמעי. שאלה א' אפשר לעשות... לא, ואחר כך היא הפכה את זה, ואחר כך שקראת, לא. אבל הנקודה הייתה שהיא קראת, אחר כך הפכת את התשובות שלך. לא, לא קראתי, היא פתאום אמרה לי, שמת לב שזה השתנה, אז אמרתי, למה זה השתנה? אז הרנת לי. אוקיי, אז אולי הסקר, יכול להיות שהסקר הוא אפרופו. עכשיו, דרך אגב, אם זה מתחום הפסיכולוגיה לראות אם מתי אנשים יעשו שיפוטים מוטעים, אז היא לא הייתה צריכה להגיד לך דבר. היא לא הייתה צריכה להגיד לך דבר, כי כך עושים. כלומר, אם אני באמת רוצה לראות אנשים שישימו לב, מידת תשומת הלב, נניח בזמנים מסוימים, אז אני לא בכך אגיד דבר. אם היא אמרה, זה לוקח אותי לחשוב לכך שיש פה איזשהו סוג של שגיאה במבנה הסקר, כי מן הסתם אנשים מתרגלים לסגנון תגובה. תמיר, אני חושבת שלמד להם משהו שזה יהיה תרבותי, שנראה לי בארצות הברית, זה הפוך. אנחנו ממלאים את השאלון כאילו 5,000 גבוה, ובמדינות אחרות זה ממש... עולה, בסדר. זה כמו להבדיל, אחוזי שומן בגבינה, אצלנו זה 3%, אצלנו זה 97% ל... פרי. כן. לא, נכון, אצלם גם ה-ABCD, הציונים הפעמים, ABCD, A זה הכי גבוה. בעצם, A זה הראשון, תראו שהוא אחד. אבל אני אדבר על משהו אחר. פה מה שקרה בסקר, שהיא מתארת, היה באותו סקר, באותו שאלון, היו שאלות שהן הפוכות. זאת אומרת, שמבחינת הסקאלה הייתה צריכה להיות הגבוה יותר היה בכיוון אחר. ואני חושש, שזה סוג של שגיאה, כי היא התרגלה לצורת תגובה מסוימת, אנחנו הרגלנו אותה כאילו צורת תגובה מסוימת, ואז היא לא שמה לב שזה הפוך. מה שאנחנו עושים, מה שאני עשיתי למשל פה, שחלק מהשאלות הפכתי להם כיוון. בשביל להתמודד למשל עם אמא הטייה, אתם שמתם לב שחלק מהשאלות היו הפוכות. לא שמתם לב? בהתחלה. זה לפעמים אנחנו... מה? אבל זה גם העירה לי, אולי רצה לבדוק באמת שאני... לא, אני לא יודע מה המטרות של הסקר, אבל עושה לי את רושם אחרת, כי אם הייתה רוצה לראות מתי אתה שימי לב, או לא, אם לא תשימי לב בכלל, וזה היה בעצם המחקר, אז היא לא הייתה מהירה לך, לא תצטרך להתעריב בכלל. כלומר, הנסיעה לא חפצה. אוקיי? אתם יכולים לראות פה, למשל, שחלק מהשאלות הן הפוכות. העבודה בשבילי כמו תחביב, או אני לרוב משעומת בעבודי, זה שאלות הפוכות בעצם. ואז בעצם, כדי גם להימנע מהטייה שמישהו כאילו נגרר לתוך אותה תגובה, אז צריך לקרוא, רגע, אני אומר שאומר, אז רגע, אז כמה אני מסכים? האם אני מסכים מאוד, אז זה שונה. מסמן באמת שניים, אותו דבר בשניים, מה? אז כאילו, זה אי אפשר... באופן עקרוני, עכשיו, אם הוא מסמן... את אותה תשובה, אנחנו נראה את זה בממצאים אחר כך שבמבחני המאמנות. כלומר, אנחנו נראה איזושהי ירידה במדד המאמנות, דרך אגב, פה דווקא הראשונה היא קצת בעייתית מבחינת המאמנות שלה. כן? אוקיי? אנחנו עם הזמן. אני כן רוצה שאנחנו כבר נראה דברים מסוימים. עוד דבר שאני רוצה לעבור, רלוונטיות. למשל, הייתה לי איזושהי שאלה שאני אני הכנסתי שנראתה לי פחות רלוונטית. אני אוהבת לעבוד. הרי זה סקר שביעות רצון בארגון, רוב הזמן צריך לעשות את זה, אחרי שיותר מרוצים מן החלל, אני אוהבת לעבוד. אבל יכול... לא, אבל כן, אבל לא צריכה להיות בקשר לשביעות רצון מהעבודה הנוכחית. שאלה, זה לא בטוח, אני... אבל זה יכול להעיד על... יש טיפוסים שהם פשוט וורקהוליק, כן. וזה לא משנה, זה עבודה תיתן. נכון. אז בדיוק, מה שאמור לקרות שלא יהיה קשר... בין ממצאי השאלה הזאת לשאלות האחרות. זה מה שאמור לקרות. הרי איך אנחנו נדע אם השאלה היא רלוונטית או לא? זאת אומרת, השאלה שאני חשבתי שלא תהיה רלוונטית. אגב, יצאה קשורה.
יצאה קשורה, אבל באופן עקרוני, זה מכניס איזושהי שאלה שהיא לא רלוונטית, איך אנחנו יודע שהיא לא רלוונטית? שלא יהיה קשר, כלומר, לא יהיה מתאם, מתאם פירסון, לא מתאם אחר, לא יהיה קורלציה בינה לבין השאלות האחרות, אוקיי? אז ככה אנחנו יודעים ששאלה אינה רלוונטית. לא רלוונטית, לא, אבל יש שאלות, למשל, עם אחד הדברים שמנסים, כאילו, להימנע בשאלונים, לתת לכל שאלה היבט אחד. לא לתת מספר היבטים, כן? למשל, גם פה ניסיתי לעשות משהו מסוים, אני נהנית להגיע בבוקר במקום עבודה ולצאת את המשימות עם עובדי החברה. יש פה כמה היבטים. גם נהנה להגיע בבוקר, וגם לבצע את המשימות. יכול להיות שאני נהנה להגיע בבוקר, אבל אני לא נהנה בדיוק לשבת איתך על כוס קפה ולהתחיל לבצע תחת עבודה. סתם, אני, כן, כמובן, זה לא מעניין. לא, אני נהנה להגיע בבוקר, כי אני נהנה למשכום מיני דברים אחרים, כי אני נהנה לברוח מהבית, אולי גם. זה יכול להיות שגם סיבה, אבל לשאלה הזאת יש פה שני היבטים, שברגע שיש שני היבטים, אז לבן אדם לפעמים יש קושי לענות, קושי להשיב, ואז או נראה שונות גדולה בתשובה, ואז סוף גם פה, איך זה יתבטא בכך שלא תהיה קורלציה בינה לתשובות אחרות, או שאלה אותי פתאום תהיה לה שונות גדולה יחסית לאחרות, יכול להיות שאלה תהיה שונות גדולה יחסית לאחרות, וכן הלאה. זה דוגמה לשאלה שהיא פחות טובה. כן, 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 אוקיי. מה עוד? יש עוד שאלות שהן גם כשהכנסתי אותם ישירות כדי לעשות, למשל, מה אתם אומרים על השאלה הזאת פה, בחלק שלישי, אסור שיהיו קונפליקטים בארגון, מה אתם חושבים? שאלה טובה? מה בא בשאלה הזאת? זו שאלה עם מטען רגשי. אני פה מציין עמדה. אני לא שואל האם יש קונפליקטים, האם בארגון שלי יש קונפליקטים, אין קונפליקטים. אני מציין פה עמדה. שאלה הזאת היא שאלה של ציון עמדה. אני טוען בשאלה, אסור שיהיו קונפליקטים בארגון. שאלות עם עמדה, שבפעמים מבטאות איזשהו סוג של התייחסות רגשית למשהו מסוים, שוב פעם, צריך לדעת לנטרל. או לקחת בחשבון, אם רוצים משהו לדעת, אז כן אפשר לכוון את זה, לכוון את זה, אבל בעיקרון, צריך להימנע מאיזושהי הטיה רגשית לטענות, כן? אני יודע מה, יש כל מיני רעיונות שאפשר פה להכניס לגבי קטע של עמדה, עמדות. למה להימנע? כי זה משקף עמדה. האם זה משקף עמדה כרגע, האם אני כמעביר הסקר חושב שנכון שיהיו קונפליקטים בארגון או לא יהיו קונפליקטים בארגון? אבל אתה יכול לשאול, לעשות את השאלה הזאת, אתה יכול לשאול קונפליקטים יכולים להוביל לחשיבה יצירתית. אוקיי. ואז כאילו מביע את כל הדעות. בסדר. אבל נכון, אני מסכים, אבל כשאני מנסח איזשהו סוג מסוים של טענה או אמירה שיש בה עמדה יחסית ברורה למשהו מסוים, אני חושב שזה בעיקרון, שוב פעם, בעיקרון עלול להיות פחות טוב, אני חוזר עוד פעם, זה לא אומר שלא כדאי לשאול את זה ככה, גם אם אתה רוצה למשל להבין האם אנשים מבינים מדיניות ארגונית, לפעמים תשאל את זה בצורה עם העמדות הברורות, כן? עדיין, אני מסכים, אני מניח שכשהסתכלתם בשאלה, יכול להיות שיראה לכם קצת מוזר, מה זאת אסור שהוא. נכון, נכון. אתה צריך לפחות. זה כדי קיצוני ל-1 או 5 כזה, נכון, כך יהיו התשובות, אתה אומר. אוקיי, בסדר. אבל עדיין אסור שיהיה, זה לא נכון
שיהיה בתוך הסקר, בתוך השאלות עצמם, שהעמדה של השואל תהיה ברורה בהקשר לזה. זה מה שחשוב. שהעמדה שלך כשואל, אתה צריך לשמור יחסית על ניטרליות. העמדה שלך כשואל יחסית צריכה להיות מוצנעת. אולי זה אולי הנקודה שחשוב ללבן. שהעמדה שלכם כשואלים צריכה להיות יחסית מוצנעת. אלא אם כן יש סיבה מסוימת שאתה רוצה להציג את העמדה ולראות איך מתייחסו לזה. כלומר, אתה צריך להיות מודע לכך אם אתה שם את העמדה שלך בחוץ או לא. כן? טוב. בואו נעבור עכשיו, אז זה פחות או יותר כל מיני נקודות שיכולות להיות רלוונטיות לגבי שאלות. בואו נעבור לדבר עכשיו בעצם על מהימנות, כי אחרי שאנחנו מנסחים שאלות, אז אנחנו רוצים לבדוק האם בעצם הן מכסות תחום תוכן מסוים, האם הן יעילות לשקף לי את אותה התכונה, ואז ישנם בעצם שני נושאים או שני מושגים שהם חיוניים בתהליך שנקראים מהימנות ותוקף. זה מושגים שאתם למדתם אותם, אני מניח, אי שם בעבר, אבל אני אחדד אותם שוב. בסדר? אני חוזר עכשיו לדף הכללי. מה זאת מהימנות? מהימנות יוצגת את המידה שבה יש עקביות בתוצאות המדידה של תכונה מסוימת אצל נבדקים. זאת אומרת, שכל פעם שאני אמדוד את התכונה אצל אותו אדם בפרט ולא חל שינוי, אני צריך לקבל מה? את אותה תוצאה. אז הכלי שלי מהימן. לצורך העניין, קח משקל, זאת אומרת דוגמה הכי פשוטה, אני אעלה על המשקל, אני שוקל כך וכך קילוגרמים, אני יורד ממנו, אם אני עולה עליו עוד פעם, אני צריך לקבל מה? ברגע נתון כמובן, אם לא אכלתי או לא עשיתי מה, אז צריך לקבל אותו משקל, נכון? זאת אומרת שהתוצאות הן עקביות, שהתוצאות הן עקביות לגבי אותה תכונה ואותו נבדק. Okay. בעצם איזשהו מדד שמשקף מידת אמינות של הכלי שלי. האם הכלי שלי אמין? האם הוא מוציא את אותן תוצאות כמו שהיה צריך להיות אמור היה להוציא? האם אני יכול להסתמך עליו? מהימנות בכלל היא תנאי הכרחי לכל תהליכים של הפקת מידע מכלי מחקר. ברגע שהכלי לא מהימן, אז בעצם זה אומר שהעדשה שדרכה אני מאפיין או מודד את התכונה, היא לא יציבה. היא פעם תקבל תוצאה, כל פעם תקבל תוצאה אחרת, היא מטשטשת. אני לא יכול בכלל, אני לא יכול להסיק מסקנות הלאה. אוקיי? בסדר? עכשיו, באופן עקרוני, כלומר, אנחנו מניחים שכל תוצאה שאנחנו רואים, כל תשובה שאנחנו רואים, היא מן הסתם משקפת איזשהו מרכיב אמיתי פלוס טעות. מה זאת אומרת פלוס טעות? לדוגמה, נניח ישאלו אותי עכשיו על מידת המחויבות שלי לארגון שבו אני נמצא, כן? אז בעיקרון יש לי איזשהו סוג של, נניח, יש לי סוג משם של רמת מחויבות כלשהי. אם ישאלו אותי היום, אני אגיד תשובה מסוימת, מחר אולי תשובה טיפה שונה, אבל בעיקרון, שזה לפעמים יכול להשתנה קצת מיום, בעיקרון יש איזשהו מרכיב של ציון אמיתי, ועוד איזושהי שגיאה שהיא תלוית זמן, או תלוית כל מיני דברים אחרים, תפסת אותי בדיוק בדרך לקפה, אין לי סבלנות, לא נותן לך תשובה וכן הלאה. זאת אומרת שיש כל מיני מרכיבי שגיאה בציון הנצפה. כמו אצלה למשל, שהיא השיבה לסקר, ופתאום אמרו לה שהשאלות לא נכונות, אז פה הייתה שגיאה רצינית, אבל זה שגיאה. זה סוג מסוים, לא, זה סוג מסוים ששגיאה, אחר כך שינית את זה, אוקיי? בוא נניח ולא היית משנה, אז יש סוג מסוים ששגיאה, שגיאה אפילו מהותית, יותר גדולה מזה. אבל בעיקרון, על כל... כן, כן, כן. אז על כל תוצאה שאנחנו מקבלים ביד, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שחלק ממנה הוא אמיתי, והטעות קיימת, ומן הסתם רצוי שהטעות תהיה כמה שיותר קטנה, או שכמה שפחות תשפיע, לבודד כל מיני מושגים של הטעות האפשרית, זה כמובן לא לתפוס בקפיטר ודברים כאלה, כן? לא ניכנס לך עד כדי כך כל מיני תהליכים בעריכת המחקר. עכשיו, מה יכולות להיות מקורות של הטעות?
אוקיי? אז מקור אחד לטעות, זה בעצם אלמנט של של הזמן, שבזמן אחד אני אקבל תשובה מסוימת, מאשר בזמן אחר. לשם כך עושים, נניח שלמדתם טסט וריטסט, מבחן ומבחן חוזר, בעצם לבדוק, אנחנו לא מיישמים את זה לרוב בפועל בתוך מחקרים בארגונים, אבל ברמה העקרונית, כן? עושים מבחן ומבחן חוזר. לפעמים, למשל לצורך העניין, בכדי, לכם זה יכול להיות פחות רלוונטי, אבל נניח במקומות שעושים השמה של אנשים משתמשים בכל מיני כלים אבחוניים, בשביל לדעת את רמת האמינות של אנשים, לדעת המיומנות המקצועיות שלהם וכן הלאה, אוקיי? איך הם יודעים שהכלים שלהם הם כלים טובים? אז הדבר הבסיסי, כשהם עושים, כשאותם מכונים, הם צריכים לפתח איזשהו כלים מסוים, לבדוק אותו פעם אחת, ובקבוצת המחקר לבדוק אותו פעם שנייה, כדי לראות האם יש איזשהו סוג של הבדל. כי אם יש הבדל מהותי, הכלי לא מהימן. השאלון או המבחן שבנית אינו מהימן, אם יש הבדל משמעותי. בעיקרון, צריכה להיות, מן הסתם, איזשהו סוג, צריכה להיות איזשהו סוג של קשר בין התוצאות בזמנים שונים. במיוחד אם זה זמנים, אם הפערי זמנים הם קצרים. נכון, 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 נכון. כל מבחן, כל מבחני האינטליגנציה, כשמתחילים, כשיוצרים אותם, אחד, חלק מתהליך התיקוף שלהם זה בדיקת המאמנות, כי אמרתי, מאמנות היא תנאי בכלל בסיסי להתקפות, אז עושים אותם, לוקחים את אותה קבוצת פיילוט ועושים אותם, אם לא את כולה, אבל חלקה לפחות בזמן א', בזמן ב', כדי לראות האם יש איזשהו סוג של קורלציה, וצריך להיות קשר, וקשר יחסית גבוה. אם הוא גבוה, אחרת המבחן עצמו, מבחן אינטליגנציה, לא תקף. לא, לא, זה מה שאמרתי, בפועל לא תמיד עושים את זה, אבל צריך לקחת בחשבון, שאם אנחנו מדברים על איזה שגיאה יכולה להיות, אז שגיאה אחת היא כתוצאה מזמן המדידה. אתם מעבירים בפעם אחת, אנחנו לרוב מעבירים בפעם אחת, אבל צריך לקחת את זה בחשבון, שאם תפסו אותך ביום שישי בשעה 10, זה לא כמו שתפסו אותך ביום שני בשעה 4, זה שעה אחרת, נכון? אז הזמן הוא פקטור פה, אוקיי? הלאה. מקור אחר לטעות זה הנושא של התוכן. זאת אומרת שאנחנו באים לבחון כל מיני, נקרא לזה, משתנים פסיכולוגיים, אנחנו צריכים להחליט מה שייך לאותו תוכן. מה שייך לאותו תוכן? האם דוגמה, שאלות, בשאלות של הסביעות רצון. יש שם מספר שאלות בסביעות רצון, כן? העבודה בשבילי כמו תחביב, או אני מרגיש די מרוצה, או החברים שלי יותר מרוצים וכן הלאה. האם בעצם שאלות שמתכנסות לאותו תחום תוכן, הן מייצגות את אותו תחום תוכן של סביעות רצון מהעבודה או לא? אוקיי? לא, לא. זה קשור לתוקף, אבל לא יותר. כי התנאי ההכרחי בכלל שכלי יהיה תקף, הוא קודם כל צריך להיות מהימן. תוקף הוא בא אחר כך. ברור שזה קשור לתוקף. קודם כל צריך לקחת בחשבון, בהגדרה העקרונית, האם פריטים מסוימים שייכים לאותו עולם תוכן. עכשיו, אם הם שייכים לאותו עולם תוכן, נניח על פניו, והקשר ביניהם הוא חלש, אז זה כבר יש בעיה במיימנות של של המבחן. אוקיי? ומקור אחר זה המעריך. עכשיו, שני דברים אני כאן התייחסתי במיימנות בין פריטים. למשל, באיזה מידה הפריטים מודדים את אותה תכונה, כלומר שייכים לאותו עולם תוכן. לקחתי איזושהי דוגמה, האמת שהיא דוגמה שקשורה אליי אישית. בתהליך טיפול בעיות בפרקים תחתונים, ירך ברך וקרסול, בטופה נדרש להשיב על שאלות איכות חיים. אוקיי? בשאלות יש טענות עליהן, הוא צריך לציין באיזה מידה המשפט נכון עבורו, בסולם של 7 דרגות, מ-1 כלל לא ועד 7 נכון מאוד. לפניכם מספר שאלות לדוגמה. אוקיי? באיזה מידה הבעיה גורמת לקושי בהליכה לטווח קצר? באיזה מידה הבעיה גורמת לקושי בהליכה לטווח ארוך? באיזה מידה הבעיה גורמת לקושי בלבשת בגדים? קושי בעלי המדרגות? בעיה לקושי בעבודה? מידה קושי ביחסים חברתיים? עכשיו, שאתם מסתכלים על שש השאלות האלו, מן הסתם, מה מהן שייך לדעתכם לאותו עולם תוכן ומה הפחות? מה? הכל שייך לאותו עולם תוכן. אוקיי. לא, לא.
נכון, יש, נכון, אתה מפיינדים. לא, לא הכל. עכשיו גם פה, אם אנחנו ניכנס לרזולות, יכול להיות שגם אחת ושתיים לא בכך קשות, אבל בעיקרון אם זו בעיה פיזית ובעיה של מפרק, בעיות מפרקים, אז מן הסתם, הן אמורות להיות יותר קשורות, ארבעת אלו אמורות להיות יותר קשורות זו לזו, כי זה בעיה פיזית, וחמש, אולי, תלוי מה העבודה שבן אדם עושה, וגם שש, יכול להיות, אבל זה... לא, בסדר, נכון, שאלות איכות חיים, אבל באופן עקרוני, בשביל לאפיין תחום מסוים, שזה, אז ארבעת אלו מן הסתם קשורות יותר מאשר שתי אחרות, אוקיי? ואז איך אנחנו יודעים אם הן מאפיינות את אותו עולם תוכן? איך אנחנו יודעים? אז לדוגמה, פלט של מטריצת המתאמים, מתאמי פירסון, ומה אנחנו יכולים לראות מכאן? מה אנחנו יכולים לראות מכאן? איך אנחנו בודקים בעצם שהפריטים קשורים זה לזה? נכון. כן, מה אתה יכול לראות בדפוס המתאמים? שמה? מדרגות לעבודה, יש קשר? לא, זה הקושי. קושי בהליכה לטווח קצר, קושי בהליכה לטווח ארוך, קושי בלבישת בגדים, קושי בעל המדרגות, קושי בעבודה, או קושי ביחסים חברתיים. אז מה אתם רואים מכאן? הקשר בין המשתנה, כאילו, בינו לבין עצמו? יש קשר השפעה, גבוה לא? בין 5 ל-6, וקשר גבוה בין 1 ל-4. נכון. נכון. יש קשר, תשימו לב, בין המשתנים 1 עד 4, יש קשר יחסית גבוה. אני אשים אותם בצבע שחור. אוקיי? אתם רואים פה שהמתאמים הם 70 ומעלה, כמעט 80, נכון? אבל, רגע, אבל הקשר של טווח קצר עם עבודה, טווח ארוך עם עבודה, עם טווח בגדים ומדרגות הוא קשר יחסית חלש, נכון? וכנ"ל אלו קשרים חלשים, יחסית, זה לא כל כך, אבל לא משנה, עדיין הוא. אוקיי? וכמו שאמר, איפשהו מקום זה קצת מתקרב יותר גבוה, הקשר של כמה הבעיה משפיעה על העבודה ועל היחסים החברתיים, זה משהו שקשור יותר. מן הסתם, למישהו שהבעיה גורמת לו לקשיים משמעותיים בעבודה, אז יכול מאוד להיות שגם משפיעה לו על מאוד על הקשרים, על היחסים החברתיים, ולהפך, למי שהיא לא משפיעה מאוד על העבודה, היא גם אולי לא תשפיע על היחסים החברתיים. אוקיי? זה יחסית קשר גבוה בין זה לזה. אוקיי? כלומר, אנחנו בעצם נשתמש ומשתמשים במתאמי פירסון, ונקרא לזה במודל רב משתני, בכדי לבחון את נושא המהימנות. בסדר, ברור פה הצבעים שעשיתי, אלו השחורים, זה לבעיה הפיזית, האדום זה בעצם משקף משהו יותר מתחבר לנושאים החברתיים או אחרים, והחוסר קשרים ביניהם זה בירוק, זה בעצם כאילו עוסק בתחומים אחרים. זה כאילו קשר בין הקושי, הבעיה שגורמת לקושי ביחסים חברתיים ולעבודה. קשר הוא יחסית בינוני גבוה, וזה בעצם בא להגיד שזה שייך פחות או יותר לאותו עולם תוכן. כלומר, 1 עד 4 הם שאלות, 1 עד 4 הם שאלות ששייכות פחות או יותר לאותו עולם תוכן, ו-5 ו-6 שאלות ששייכות לאותו עולם תוכן, וכשהחיבורים בשני עולמות התוכן, זה לא שאין חיבור לגמרי, אם אין חיבור לגמרי, מה היה צריך להיות הירוקים פה? אם לא היה חיבור לגמרי, מה היה צריך להיות הירוקים? אפס, שואפים לאפס. אבל זה לא שואף לאפס. נמוך. זה לא שואף לאפס. אם לא היה חיבור לגמרי, זה היה צריך להיות אפסים. אוקיי? אבל זה לא... כי יש בכל אופן איזשהו סוג של קשר כללי. גם
גם בין משמעות של בעיה פיזית לבעיות בעבודה, וגם בקשרים חברתיים לפעמים זה יכול ליצור קושי. עכשיו, למעשה, מה שנהוג, איך נהוג בכלל להצביע? הרי יש פה המון מטעמי פרסון, אי אפשר להציג פה, אוקיי, אז מה מידת המיימנות של השאלון? מישהו יכול לתת פה מספר? אין פה מספר, תכלס, נכון? יש פה הרבה מטעמי פרסון, אבל אין מספר. יפה. יש מדד שנקרא קרונבך אלפא. אני מניח שאם למדתי, רובכם הרי למדתם תואר ראשון בזה, אתם מכירים את המדד קרונבך אלפא, אוקיי? זה בעצם מדד שנע... מה? לא, בסדר, זה איזשהו סוג של מדד, לא משנה מי שיש לך, אמרתי, רוב האנשים למדו פה ומכירים את המושג, שנע בין 0 ל-1, בנוי הסמך המתאמים, מתאמי פירסון בין הפריטים, מעין, זה לא בדיוק, אבל הוא מעין עושה סוג של ממוצע שלהם, הוא בנוי הסמך תחשיבי המתאמים, וככל שהקשר בין הפריטים גבוה יותר, כך ערך המדד יהיה גבוה יותר, זאת אומרת, מהימנות של הכלי טובה יותר. עכשיו, תלוי. לפעמים כן, לפעמים לא, תלוי מה התחום. עכשיו, פה בשאלון שאנחנו עשינו, אני כן בדקתי. בדקתי דברים מסוימים, ואנחנו תכף נראה אותם. עכשיו, השאלה, מה אתה מגדיר? איזה פריטים מבחינתך שייכים לאותו עולם תוכן? אבל אם עשית שאלון, שיש פה מספר פריטים שמתייחסים לאותו עולם תוכן, מן הסתם, מדד המהימנות שלהם צריך להיות מה? גבוה. אם הוא נמוך, המשמעות היא שהכלי שלך לא מאפיין טוב. זה יכול לפעמים להצביע, דרך אגב, לפעמים יכול להצביע שאנשים בכלל לא היה להם חשק למלא ועשו מעין טוטו, עשו איקסים על כל מיני דברים, זה גם מצביע. בעצם שלא לא, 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 לא עניין אותם לעשות. כי לרוב, בטח אם זה דברים ברמת ה-common sense, אז דברים שמלא אותו נושא, אז אנשים יקחו אותם יחד. לרוב זה יקרה ככה ולא יקרה אחרת. ואתם לא מתעסקים פה במחקר של תכונות חדשות, אז לכן זה לא כך קריטי. אז בואו נסתכל, אתם רוצים לראות מה הייתה המאמנות של השאלון? אז בואו נסתכל. הוצא לי פה אירור. אוקיי. אז ככה. זה יהיה נחמד עכשיו אם זה לא יפתח. זה... אוקיי. בואו נתחיל. החלק הראשון שהרצתי, בדקתי, ואגב, היו 27 אנשים שמילאו את השאלון. זה השאלון שלנו עכשיו. כן, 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 שלכם, בטח. 27 אנשים שמילאו את השאלון. לקחתי את השאלות בחלק הראשון. יש הרי 16 שאלות, אני כבר לא זוכר כמה. יש 15 שאלות, אם אני... מה? איך? לא נורא, אנחנו עשינו את השאלון רק בשביל ללמוד בו. ישנם 15 שאלות, חלקם היו שאלות הפוכות בכיוון, אז עשיתי להם קידוד, הפכתי אותם חזרה, הייתם שאלות כאילו זוכים, העבודה בשבילי כמו תחביב, אולי אני לרוב משועממת בעבודה, אז צריך להפוך אותם כדי שאפשר יהיה לבחון, אחרת המתאמים יהיו אחרים. אתם יודעים מה? תסתכלו, דווקא נפתח לכם משהו. עשיתי בהתחלה ופספסתי שאלה אחת, תסתכלו. פספסתי, עשיתי הרצאה של זה, אני לרוב משעממת בעבודתי. כל השאלות הן עם כיוון חיובי. העבודה שלי כמו תחביב, אני מרגישה את המרוצה, אני אוהבת לעבוד, ובמקרה, קראתה לי טעות, פספסתי, ועשיתי, אני לרוב משעממת בעבודתי, הכנסתי אותו יחד. תסתכלו, הקורלציה שלו עם כל שאר הפריטים הייתה מה? מינוס.
כשהתבוננתי לראשונה, אמרתי, רגע, איך זה יכול פתאום? קלטתי ששלחת שפספסתי, ואז מן הסתם עשיתי את ההרצאה מחדש. בעיקרון, צריך שאם כל השאלות הן באותו, צריכות להיות באותו כיוון, הקורלציות, המתאמים צריכים להיות חיוביים. זה באמת מה שקורה ברוב המקרים. אוקיי, אז עשיתי הרצאה, תיקנתי את החלק הזה, והרצתי מחדש. אוקיי? אז ככה. קודם כל, הקרונבך אלפא הייתה 812 של החלק הראשון בשאלון, שזה בסך הכל מהימנות די יפה. מהימנות טובה, זה מעל 0.7, 0.8 כאילו וכן הלאה, 0.9 זה מצוין. בסדר? אז זה סך הכל הייתה מהימנות טובה. עכשיו, הוצאתי גם נתונים שבוחנים כל אחד מהפריטים, מי מהם תורם למהימנות ומי לא תורם למהימנות. אוקיי? אז ככה. באופן עקרוני, טוב, קודם כל לכולם, חוץ מאחד. איך עושים את זה? ב-SPSS. אני לא עושה מתאמים, אני מריץ פרוצדורה שנקראת, אתה רוצה לראות איך זה קורה בפועל? דרך תוכנת SPSS אני עושה את זה. זה הכל רץ בתוך אותה פקודה. זה חבילה אחת. כמו חלק מהנתונים שהראיתי לכם של הרגרסיה, 4 ריבוע, משוואה וכו', הכל רץ בתוך פקודה אחת. סתם, אם אתם... לא חשבתי שתרצו לראות את זה, ואולי אתם גם לא רוצים. אף אחד לא רוצה, תעזוב אותנו בשקט. מעניין, למה זה לא פותח לי את הקולמן פה עכשיו. אוקיי. פה בעצם יש קובץ הנתונים. פה בעצם יש את קובץ הנתונים, ואני מריץ ניתוח שנקרא Reliability. ניתוח, ואז אני בוחר משתנים, מכניס ועושה את כל ההרצה, וכך מקבלים את ה... לא כל אחד מהנבדקים, ממש לא. לקחתי, אנחנו 27 אנשים מילאו את השאלון, לקחתי את כל קובץ הנתונים, ישנם 15 שאלות שמתייחסות לאותו תחום תוכן, שזה נקרא סביעות רצון ממקום העבודה. 15 שאלות, חלק הראשון. Okay. הכנסתי את כולם לניתוח שנקרא ניתוח מהימנות, אוקיי? Okay? ואז קיבלתי איזושהי תוצאה. מה התוצאה שקיבלתי? אבל הניתוח מהימנות זה בעצם צריך לקחת כל שאלה. זה לקחת כולם יחד. זה לקחת כל ה-15 יחד. Okay. מה הוא הוציא? קודם כל הוא הוציא מדד כללי שנקרא קרונבך אלפא שאומר שזה 0.812 שבסקאלה שבין 0 ל-1 זה בתוצאות היותר גבוהות. כלומר לשאלון יש מהימנות טובה. וזה גם קבוצה קטנה אז זה גם סביר. ככל שהקבוצה יותר גדולה אז לפעמים המהימנות יותר גדולה אבל לא ניכנס לזה כאן. אוקיי? עכשיו, אחר כך מה שעשיתי אני רוצה לבחון לצורך העניין האם יש פריטים בתוך אותם 15 שתורמים למהימנות או מקלקלים אותה. ואז איך אני רואה את זה? אני רואה את זה דרך הטבלה הזאת, שבעצם אומרת לי מה המתאם, מתאם פירסון של כל פריט עם השאר. קצת כמו רגרסיה רב משתנית, הכל זה בנות תחשיב, מה רגרסיה רב משתנית עשינו? עשינו קבוצה של משתנים שיודעים להסביר משתנה תלוי אחד. זה אותו רעיון. אחר כך הפעם זה הפוך, האחד, איך הוא קשור לקבוצת ה-X'ים בעצם. גם כדרך מתאם פירסון. ואז משתנה שתורם למהימנות, מן הסתם, צריך להיות בקשר חיובי, ועוד דבר עשיתי שהוא נותן את המקדם אלפא, אם אני משמיט אותו. אז משתנה שתורם, מה יקרה? כשאני אשמיט אותו, האלפא שלי צריכה לקטון. אוקיי? ומשתנה שלא תורם, אם אני משמיט אותו, האלפא שלי צריכה לגדול. אז בואו תראו. עכשיו, אני לא מצפה מכם גם שתתחילו ותכירו כאילו ותריצו מהימנות, אלא רק ת,
תקבלו איזשהו סוג של מושג. למשל, אני מרגישה די מרוצה ממקום העבודה, אתם רואים שזה משתנה, פריט, שהקשר שלו לכל הקבוצה הוא גבוה, 7.25, ואם אני משמיט אותו מהקבוצה, אז אני מקבל אלפא שהיא באה, מה הערך שלה? 7.75, היא יותר נמוכה ממה שיש לי. כלומר, כדאי לי לשמור את הפריט הזה בתוך הסקאלה. נכון? כי הקורנבך אלפא, if item is deleted, 7.2 ו-7.75, זה. פריט בשורה השנייה. כן, ברור, ביחס לזה, יש ביחס 812. זה האלפא שהתקבלה לי על כל ה-15. התקבלה לי לכל ה-15, התקבלה לי אלפא 0.812. זאת התשובה שהתקבלה לי, אוקיי? יפה. עכשיו אני בוחן את עצמי לראות האם יש פריטים שתורמים, מעלים את המהימנות, ויש כאלו שמקטינים אותה. הרי לא כולם נותנים את אותו משקל, נכון? לא כולם בעלי אותה רלוונטיות. יש חלק שקשורים קצת יותר, חלק שקשורים קצת פחות, נכון? אז הרצתי, אני חוזר, עוד ניתוח שאומר מה המתאם של אותו פריט, אותה שאלה, עם כל הקבוצה, וגם מה יקרה לאלפא אם אני אוציא את אותו פריט. עכשיו, בפל? לא. לא הרצתי לכם. זה גם, אמרתי, זה לא חומר שמחייב אתכם לבחינה, זה יותר בחלק של, כאילו, גם קצת להבין כמה דברים בתוך. דרך אגב, את החומר הזה כמובן אני יכול להכניס לתוך הדפים ולהעלות את הפרוטן, זה לא סיפור, זה כבר נמצא פה. זה חשוב שיהיה? לא. אוקיי. עכשיו, אז ככה. אז מה ראינו כאן? למשל, על הפריט הראשון, ראינו שיש לו קשר חיובי, אבל אם אני משמיט אותו, מה קורה לאלפא? גדלה. כלומר, הוא לא מי יודע מה, כלומר, הוא תורם, אבל גם בלעדיו אני יכול להסתדר יפה. אוקיי? אחר כך, לעומת זאת, פריט 2, אני מרגישה די מרוצה במקום העבודה שלי, פריט שהוא משהו קשור טוב מאוד לכולם, קשר חזק, ואם אני משמיט אותו, מה יקרה לאלפא? יורדת. אפילו יורדת משמעותי, 7.75. כלומר, הוא פריט חיוני. אוקיי? ככה אני יכול לעבור על כל אחד מהפריטים ולראות מה הוא נותן. שימו לב לגבי הפריט הזה. מה קורה איתו? אני נהנית מעבודה יותר מאשר שעות הפנאי. הוא קודם כל בקשר שלילי עם כל הקבוצה, נכון? והיה עדיף לי מה? להשמיט אותו. בכמה תעלה לי האלפא? ל-835. כלומר, אם אני עושה תהליך של מחקר ראוי, אני צריך לנפות את השאלה הזאת. אני אנפה, לא עושה, אנחנו לא עושים, לא משאירים פה את המחקר, אבל אני מנפה את השאלה. היא שאלה שהיא לא מבחינה, לא יודע מה הסיבה שלה, אבל זו שאלה שהקשר שלה עם שאר הפריטים הוא לא טוב. כלומר, כדי להעצים את המהימנות של השאלות, שהשאלות שלי יציב, עדיף לי לקחת 14 שאלות בלעדי השאלה הזאת. ברור? אוקיי? תיאורטית, כן. לא רק. אבל תיאורטית, כן. בהנחה, שימי לב, שכל השאלות הן מתייחסות לאותו עולם תוכן. הרי כל השאלות במבחן, לרוב, כשאנחנו עושים מבחן, לא כל שאלה היא ספציפית לאותו עולם תוכן. חלקם צריכים להתכנס. אבל גם יש מן הסתם חוסר תלות, כי אם כולם היו בדיוק אותו עולם תוכן, אז או שאנשים היו נכשלים במבחן, או שאנשים היו עוברים אותו במאה. מבינה? כלומר, אז זה לא בדיוק שאני צריך שם מהימנות בהכרח פה תהיה מאוד גבוה, בפריטים מסוימים, בדברים מסוימים, אוקיי? לא בכל המבחן, בסדר? אז זה בעצם נושא של מהימנות. אם אתם רואים פה עוד איזשהו פריט שהיה שווה לי להשמיט? אני שואל, או לא? חוץ מהפריט הזה של... נכון, הוא לא רלוונטי. הוא פשוט לא...
לא, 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 לא משנה. אם איתו או בלעדיו, אני אקבל את אותה תשובה. ו... איך? ה-835. זה כן, זה אמרנו. זה אמרנו, שזה שאלה לא רלוונטית, שעדיף היה... איפה? גם זה פחות טוב, אני אוהבת לעבוד. זה השאלה הכללית שאני אתכם, אוקיי? כלומר, העדיף היה, אומנם הייתה שאלה שקשורה, היא קשורה לשאר, אבל היא לא מאוד מאוד תורמת. שאלות שתורמות, ברגע שאני מוציא אותן, הן צריכות להוריד את הקורן בחלפה, כמו שראינו פה עם השאלה הזאת, 725 ועוד הרבה מאוד שאלות שהן תורמות, בסדר? רגע, אז בהכרח כשהמתאם הוא שלילי, אז בהכרח מעלה את הקורן בחלפה? כן, כן, חד משמעית. שהמיתם הוא שלילי, חד משמעית זה מעלה. כן. בסדר? אז זה היה קצת לגבי מהימנות. מבחינת הפלט של הממצאים אני אעצור כאן. אני אדבר על עוד דבר אחד שקשור למהימנות בין מעריכים. לפעמים אנחנו לא יכולים לבדוק באופן אובייקטיבי איזושהי תכונה, אלא בעצם מישהו צריך להעריך אותה בין תצפיות, למשל גם על מערכות יחסים בתוך של תצפית הערכה של התכונה. מצב כזה, מהימנות המדידה תתבצע על ידי מה? על ידי המתאם שיהיה בין מעריכים שונים. כלומר, ברגע שבן אדם אחד בודק, אם רק הוא בודק, אז מאוד קשה לי להשוות את המהימנות של הכלי. אני צריך מה שנקרא מהימנות בין שופטים, בדיוק. זה נקרא מהימנות בין שופטים, אוקיי? וסתם נתתי פה איזשהו סוג של דוגמה, אז בואו ננסה לקרוא את זה יחד ותגידו לי מה אתם חושבים. על מנת לבחון את אופי הקשר בין מנהלי צוות במחלקת פיתוח, נערך מחקר שבו החוקרים נכנסו לישיבת צוות. בחדר נמצאו שלושה תצפיתנים שתפקידם היה להעריך את אופי הדיון על מספר ממדים כגון שיתופיות, הפגנת סמכות ניהולית, גילויי קונפליקט ועוד. כל תצפיתן נדרש לסיים, לציין על סולם שבין 1 ל-5 את המידה שבה כל אחד מהממדים הובחן הפעילות המשותפת. 1 כללו ו-5 מידה רבה. לפניכם פלט של מטריצת המתאמים בין האחות התצפיתנים בחלק מהממדים. יש לנו שיתופיות, סמכות ניהולית וגילוי קונפליקט. יש לכם את זה גם בדף, אוקיי? מה ניתן ללמוד מהטבלאות על רמת המהימנות בין התצפיתנים? בבקשה. קחו, תסתכלו בבקשה, תגידו לי מה אתם חושבים. נכון, נכון, נכון. מה? אתה יכול להגיד את התשובה? לא. חלק, השאלה אם בכלל הנושא של בניית שאלות והניתוח שאלות זה משהו שאני מבחן לו. לא? כן. אבל כל... כן. אני יכול להסביר את זה שוב. היא שאלה אותי למה. אמרתי מהימנות הגבוהה יותר בין תצפיתנים 1 ו-2 ופחות מאשר תצפיתן 3. תסתכלו שהקורלציה בין הערכה של תצפיתן 1 ו-2 בנושא שיתופיות היא 7-6. בין 1 ו-2 בנושא של סמכות ניהולית 8-3 וגם בגילוי קונפליקט הקשר ביניהם 6-2. לעומת זאת, הקשר שבין תצפיתן 3 להערכות של האחרים הם יחסית בינוניות 51 ו-32, פה בשיתופיות, בסמכות ניהולית 60 ו-55. ובגילויין קונפליט 44 ו-48. כלומר, באופן כללי, מבחינת... כן. שני התצפיתנים, הראשון והשני, הם יותר עקביים בהבחנה שלהם, כי אין לי דרך אחרת לאפיין את הסמכות הניהולית ומידת השיתופיות שהייתה בפגישה, אוקיי? אלא אך ורק על פי הערכות שלהם. אז שני התצפיתנים הראשונים, מבחינתי, הם יותר עקביים בתשובה שלהם. השלישי, פחות מסנחרן לי, אוקיי? ויכול להיות שברמה העקרונית, נניח, אם אני ארצה להפיק מידע... לא, לא. לא, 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 לא. זה אנשים שיועדו מראש לארץ, הם כמו שלושה שאלונים שונים על אותו נושא. אוקיי? לצורך העניין, הם צריכים, כולם קיבלו הנחיה וכן הלאה. אבל... עדיין יש לך את המאמן
אבל מה ש... כל אחד הוא בסופו של דבר, הוא רואה דברים בצורה שונה. נכון. עם זאת, חשוב לי להשתמש בכלי שיהיה יותר מהימן. עכשיו, איפה זה יבוא לידי ביטוי? הכנסתי שלושה תצפיתנים. שניים מהם יש עקביות בערכות שלהם, אוקיי? אוקיי, זה מהימנות בעקביות... נכון. נכון. זה לא בין אחד לבין שני. נכון. מהימנות. ואז אם אני ארצה למשל להפיק מדד לצורך העניין של מידת סמכות ניהולית או שיתופיות, אני אולי אעשה ממוצע של תצפיתן 1 ו-2, ואת התוצאה של 3 אני אנטרל, אוקיי? אני לא אקח אותה לחשבון. מכיוון שהוא באופן כללי, רמת הקשר שלו, זה כמו שאלון נוסף, שאלה שהיא לא קשורה, כמו עכשיו עם הקורון בחלפה, כשהחלטנו להוריד מישהו, שהתוצאות שלו לא קשורות לאחרים, לפריטים אחרים, אני יכול לנפות אותו, אוקיי? כי אין לי 14 מעריכים, כן? אבל באופן עקרוני יכול להיות ששאלה מסוימת או מעריך מסוים אני אנפה, כדי שאני אפיק מדדים שיהיו מדדים יותר יציבים בתהליך המדידה שלי, אוקיי? זה לא כאילו תהליך של בדיקת המהימנות של הכלי שלי? נכון, בדיוק. בדיוק. זה מהימנות הכלי, אוקיי? זה כאילו בפיתוח כלי כמו נכון, נכון, נכון. נכון, בדיוק. שכל המדדים ייתנו את אותה תוצאה לתכונה ספציפית. ברור, ברור. זה בעצם מה שמשנה. טוב. יש פה מושג נוסף שמן הסתם קשור לתהליך של ה... מהימנות שנקרא תוקף. מה זה תוקף? תוקף זה המידה שבה המדידה שבוצעה מודדת את מה שהייתה אמורה למדוד. מה זאת אומרת? אם יש לי למשל שאלון שבדק שביעות רצון של עובד מהארגון, שזה אכן בוחן את שביעות הרצון. אוקיי, אמרו, נתנו כל מיני תשובות, אבל אולי זה לא ממש בודק את מה שזה היה צריך להיות, מה שזה אמור לדעת. אפרופו, השאלה יותר מורכבת, שביעות רצון זה יחסית, זה פשוט, אבל בטח בנושאים, בתכונות פסיכולוגיות או משתנים פסיכומטריים יותר מורכבים, למשל כמו מנת משכל, איך בודקים מנת משכל? כן? האם באמת זה מבחני מנת משכל אכן בוחנים מנת משכל? מה זה מנת משכל? איך אפשר לראות מנת משכל? אוקיי? ויש עוד כל מיני תכונות, גם בהיבטים של עמדות או רגשות, אז בהחלט יש שאלה, האם הכלי באמת בוחן במדויק, בוחן את מה שהוא היה צריך לבדוק. מודד את התכונה שיעדנו לו. עכשיו, איך אנחנו בודקים את התוקף? מן הסתם, גם פה, מתאמי פירסון ישחקו תפקיד מרכזי, אוקיי? התוקף בעצם בוחן באיזה מידה יש הלימה בין מה שראינו בפועל לבין איזשהו סוג של תכונה תיאורטית. תוקף אחד, ישנם כל מיני סוגים לתוקף, אנחנו מן הסתם לא ניגע בהם עכשיו. תוקף היחיד שאני אגע אתכם פה, וזה נקרא תוקף ניבוי. כי לכם זה יכול להיות יותר אקטואלי. תוקף ניבוי זה באיזה מידה משתנה מסוים, יכול לנבא משתנה אחר. אנשי משאבי אנוש עושים איזשהו תהליך של גיוס עובדים והשמה, נכון? מן הסתם, אם תהליך האבחון והגיוס היה טוב, והשמה גם, אז מן הסתם, האדם צריך מה? להצליח בתפקיד. אם הוא לא הצליח בתפקיד, יכול להיות, לא אחד, אבל ברמה של כלל, ברמת הסך הכל, יכול להיות שיש בעיה בתקפות של תהליך ההשמה. אוקיי? אז תוקף ניבוי בעצם מייצג איזושהי מידת הלימה בין איזשהו משתנה מסוים, לצורך העניין, כמו שאמרתי, מבחנים או תוצאות במבחנים כאלו ואחרים, לבין הצלחה בתפקוד ועבודה. אז בואו נקרא את הדוגמה וננסה לראות מה אנחנו מבינים מזה, וזה אנחנו נסיים. במוסד כלכלי קיים תהליך הערכה לפני קידום של עובד לתפקיד ניהולי. תהליך הערכה כולל מבחן פסיכומטרי מקדים, מבחן ידע בכלכלה, ראיון פסיכולוג, מבחן מנהיגות, ומספר מנהלים שמציעים עליו לניהול. מכירים את זה? כך בפנה בפעם זה גם עובד. זאת אומרת, יש, איך שולחים מישהו לתפקיד ניהולי? יש כל מיני דרכים, אוקיי? על מנת לבחון את תוקף תהליך הערכה, נבדקו מנהלים לאחר שנת עבודה ונבדקה מידת הצלחתם בתפקיד. אוקיי? לפניכם הטבלת מתאמים.
לפי טבלת מטעמים זו, את אילו משתנים עדיף להכניס למודל בניבוי מדד ההצלחה בתפקיד. עוד מישהו חושב אחרת? אתם צריכים להחליט, חבר'ה, אתם יושבים על התאריך, צריכים להחליט. האם אתם תשקיעו שיחה זמן בלשלוח אותו לאבחון פסיכומטרי, לשלוח אותו לרעיון עם פסיכולוג או לא? האם זה רלוונטי או לא רלוונטי? תצטרכו להחליט. רגע, שאלה מה? מדד הצלחה בתפקיד, זה המשתנה, זה הקריטריון. זה הקריטריון, אוקיי? את זה אני רוצה לנבא. אני רוצה שהכלים שלי ינבאו טוב את מה? את ההצלחה בתפקיד. נכון? בשביל זה אני עושה את התהליך של האבחון ומיון. כי אני רוצה בסופו של דבר לפגוע יותר טוב, להצליח יותר טוב בהשמת אנשים בתפקידם. אם זה לא היה לי רלוונטי, לא הייתי עושה את זה, נכון? אני משקיע פה הרבה. אני שולח אותו למבחן ידע בכלכלה, אני שולח אותו למבחן פסיכומטרי, אני שולח אותו לרעיון עם פסיכולוג, וגם עושה לו מבחן מנהיגות באיזושהי קבוצה, וגם מבקש מהמנהלים שימליצו עליו, אוקיי? אני עושה הרבה דברים, הרבה תכונות של, כאילו, הרבה מידע שלגביו אני אוסף, כדי מן הסתם להצליח טוב יותר לפגוע בהצלחה בתפקיד. אז מה אנחנו רואים מכאן? ש... נכון? למה אתה אומר זאת הדבר? מאיזה בחינה? כי המיטב 819. יש ביניהם קשר חזק, נכון. אז קודם כל אנחנו רואים, נתחיל מהתשובה האינטואיטיבית הראשונה. אתה אמרתם, קח את כל אלו. כל אלו. קשורים חזק לקריטריון, הכי טוב איתם. אתה הוספת הערה, אמרת, רגע, אולי זה לא כל כך, לא בטוח, פה סימן שאלה. למה? כי יש לו קשר חזק עם הכלכלה, אז חבל. סתם מיותר, גם פסיכומטרי וגם מבחן כלכלה. מיותר תמיד. יפה. אז בואו נראה מה התשובה. מה התשובה בעמוד הבא? אתם יכולים להפוך דף. מן הסתם הרצתי מודל של רגרסיה מרובה, רגרסיה רב משתנית. הרצתי מודל של רגרסיה רב משתנית. שוב פעם, הכל בנוי. כל התחשיבים, גם המהימנות, בנויים על קורלציות בין משתנים. גם פה זה בנוי על סמך מתאמים ורגרסיה רב משתנית שלמדנו אותה בשיעור קודם. זה לא משהו שממציאים איזשהו תהליכים חדשים. אוקיי, אז מה אתם אומרים עכשיו? אתה הצעת להוריד את הפסיכומטרי, האם קיבלת לזה אישוש? נכון, לא רק נמוך, הוא גם לא מובהק סטטיסטית. הוא לא רלוונטי. נכון? גדול מ-0.05, נכון? 5, מכאן. אין לפסיכומטרי תרומה ייחודית. כלומר, אתה צודק, הוא מיותר. יש לו חפיפה גדולה, יש לו חפיפה גדולה עם מבחן ידע בכלכלה, אז אם אתה כאיש משאבי אנוש, תשקיע לפחות את המשאבים, את הכסף במבחן ידע בכלכלה, ופסיכומטרי זה מיותר. נכון? הוא לא מוסיף לך בתחזית של הצלחה בתפקיד מעבר למבחן ידע בכלכלה. אוקיי? מה עוד אבל? יש פה עוד משהו שקרה. דרך השיג. עזוב עכשיו. זה אנחנו בדקה האחרונה, אנחנו נדבר על זה שבוע הבא. כי לכל השאר יש תרומה ייחודית. אבל זה לא מפריע לכם משהו שאמרתם קודם? מה אמרתם לחוות דעת הפסיכולוגית? מה קרה עכשיו אבל? הוא כן מראה תרומה. חוות דעת, כולם הרי מראים תרומה. גם, זאת אומרת, יש לנו ידע בכלכלה, חוות דעת פסיכולוגית, מבחן מהבדיקות, מספר מנהלים ממליצים. זאת אומרת, ארבעת הפרמטרים הללו, ארבעת המשתנים הללו חיוניים, רלוונטיים. נכון? איך השתנה מבחן חוות דעת פסיכולוגית? נו? לא. תהפוך לדף של המתאמים. כי יש לו קשרים שליליים עם האחרים, זו הסיבה שכשבנוכחות שלהם, הערך המוסף שלו גדל. אוקיי? חוזר, מכיוון שהוא קשור בקשרים שליליים לאחרים, מכיוון שחוות דעת פסיכולוגית כמשתנה, קשורה בקשר שלילי, במתאמי פירסון שליליים,
למשתנים האחרים, למבחן ידע וכלכלה, למבחן מנהיגות מספר מנהלים למנצים, אז הערך המוסף שלו פתאום בא לידי ביטוי. כי בעצם השאלה היא כזאת, וזה אנחנו נסיים, מקסימום אנחנו צריכים, בעצם הרלוונטיות של חוות הדעת הפסיכולוגית היא לא שאלה בפני עצמה, אלא כערך מוסף על שאר הדברים. הרי מתי יש, מה זה תרומה ייחודית? שמשתנה מסוים תורם למודל מעבר לאחרים. אז בהינתן מבחן ידע, מבחן מנהיגות, מספר מנהלים ממליצים, אז גם לחוות דעת הפסיכולוגית יש ערך מוסף. מה שכשעל פניו לא היה לה קשר, וכשאני מנטרל ממנה את המשתנים האחרים, יש בה חלקים לחוות דעת הפסיכולוגית שנמצאים רק אצלה ולא אצל האחרים, בניבוי ההצלחה. אני חוזר עוד פעם, מרשום לך לרשום, לחוות הדעת הפסיכולוגית, יש ערך מוסף לניבוי ההצלחה בתפקיד. באופן הבא. בחוות הדעת הפסיכולוגית ישנם מרכיבים, ישנם תחומים, אוקיי? כל מיני נושאים שהם יכולים לתרום לניבוי ההצלחה בתפקיד, ושמרכיבים, אבל מרכיבים אלו לא נמצאים בתוך המבחנים האחרים. הם לא נמצאים בתוך מבחן ידע בכלכלה, או בתוך מבחן המנהיגות, בתוך מספר המנהלים ממליצים. כלומר, חוות הדעת הפסיכולוגית יודעת לייצר עוד דברים שיש להם ערך מוסף לשאר אלו. אוקיי? יש לה ערך מוסף לניבוי ההצלחה. טוב? אוקיי? נעצור כאן.